המשך דברי הערכה על ראש הממשלה שמיר, שלא רק היה אדם מאוד נאמן לארץ ישראל ולעוד סגולות, כי כידוע המאבק של עם ישראל בארצו זה לא רק ארץ ישראל. וכשהוא התמנה ראש ממשלה, שאגב הוא ראש הממשלה שישב הכי הרבה זמן על כיסא המלוכה מלבד בן גוריון, 7 שנים שהוא נתמנה, הוא נזרק לתוך מערבולת בארץ מאוד קשה, משבר כלכלי, חברתי, ביטחוני, כי זה היה מלחמת הלבנון וצהל היה שם בפנים, סובל עבדות רבות, משבר חברתי, כי היה כיתוב באומה בעד מלחמת לבנון, נגד מלחמת לבנון, משבר כלכלי, עקב משבר כלכלי כלל עולמי ומדיניות לא נכונה פה של משרד האוצר. והוא נכנס לתוך המיטה החולה הזאת ולאט לאט ריפה את המצב. זה לא הכל ארץ ישראל, צריך גם צבא. זה לא הכל ארץ ישראל, צריך גם כסף. זה לא הכל ארץ ישראל, צריך גם אחדות באומה. והוא לאט לאט עמד במשימות, עליות, ירידות, משברים, קשיים, הרבה, אבל סך הכל הוא הצליח. איך האדם הזה הצליח? מה הסוד? מה הסוד של המנהיג? מה התכונות של המנהיג? חקרו הסוציולוגים ולא מצאו. יש מנהיגים מסוגים שונים, עד שהם אמרו המנהיג זה האדם הנכון במקום הנכון. עושים ניסויים עם ילדים, לוקחים מספר ילדים בחדר סגור, משחקים, צחקו, ואחד תופס מנהיגות, חלוקה אקראית של ילדים, אחר כך ערבוב אחר, זה שאין המנהיג כבר לא מנהיג ואחר צומח מנהיג. אתה רואה שזה תלוי בנסיבות. אכן יש מחלוקת ישנה אצל הפילוסופים של הפוליטיקה, כגון מקיאוולי, ז'אן בטיסט ויקו, האם המנהיג מטביע חותמו על הציבור, או המנהיג מוציא מן הכוח אל הפועל מה שיש בציבור. ואנחנו אומרים כצד השני, כיבור ברשי וירק את חניכה, חנוכת הבית, חנוכת המזבח, חינוך האדם, להכניס את האדם למה שהוא עתיד להיות. כלומר, זה מבוסס על הנחה שהאדם יש לו תכונות. אפשר לעשות את הדלת פתוחה, כל פעם דופקים את הדלת. יש לו תכונות, והמנהיג עוזר להוציא. ולא שאדם אין לו תכונות, והמנהיג מכניס מה שאין. על כל פנים, זה שמיר לא היה אדם חריסמטי. אדם חריסמטי זה אדם עם הזרמה נפשית, כשהוא מדבר אנשים נוהרים אחריו. לא,
בכלל לא. גם היה נמוך קומה. מנהיג אמור להיות גבה קומה. בסנהדרין ממנים גבה קומה. מלבד כל הסגולות הרוחניות העליונות, גם זה. שאול המלך, גבה קומה. הוא היה קטן קומה ולא חריסמה. כשהרב ציודה היה תמיד צעיר בישיבה הזאת, הוא שאל את הרב קוק, האם ללמוד שפות, האם ללמוד ביטוי, הוא אמר לא צריך לצאת. האדם הכי גדול שהשפיע הכי הרבה על כל המין האנושי, משה רבינו, אמר על עצמו, אני כבד פה וכבד השם. שואל הר"ן בדרשות, איך זה יכול להיות? השם בחר אדם כבד פה וכבד לשון? תשובה, זה מה שהיה. הר"ן דוחה, זה לא מה שהיה. משה רבינו זה לא מה שהיה, אלא זה יצירה אלוקית מופלאה מראשית הדורות עד סוף כל הדורות. בכוונה הוא עשה אותו כבד פה וכבד לשון, שלא יגידו. הוא שכנע אותנו במתק שפתיו. לא. וגם כשמשה רבינו קרן אור פניו, היה מסתם מסווה על פניו. וכן, זה שמיר. הוא לא היה חריסמטי, וגם היה קטן קומה. הוא לא היה אישיות כזאת קורנת, אלא היו לו שתי סגולות. סגולה אחת, הוא לא דיבר על מה שלא ידע. כל נושא שהוא דיבר, למד אותו הרבה מאוד. בית, היה גיבור ונחוש ואמיץ. כל דבר הוא למד. לא כמו בדור שלנו, שכידוע יש במדינה 5 מיליון נשיאים, 5 מיליון רופאים. כל אחד מדבר על כל הנושאים, בלי שהוא למד, בלי שהוא בדק, בלי שהוא מתעניין, בלי כלום. ואני אומר לו, תעשה טובה, אל תעשה שיעורי בית. אתה לא ממציא את הגלגל. אחרים עשו לפניך. למד מה שהם אמרו, אחר כך תוסיף, תוריד, תקשה, תתערב. והוא לא דיבר על דבר שהוא לא למד. הוא למד באוניברסיטה בחוץ לארץ, משפטים, למד באוניברסיטה פה. בהתחלה הוא היה מנהל סניף של מפלגת, שכחתי את השם, משהו קשור ללחי, הוא היה איש לחי. הוא קרא ספרים מכל המדינות, איך מפלגות פילסו דרכם, איך התרחבו, כדי לראות מה מתאים פה, מה לא מתאים פה. הוא עשה שיעור בית על כל נושא, ולכן הוא לא נקלע למצבים שהוא סתם דיבר, ואחר כך זה שטות, ואחר כך הוא צריך לחזור בו. הוא לא אמר שטויות, כי הוא כל דבר לפני שהוא דיבר, הוא למד. חונה בית, הוא היה נחוש, לא נכנע ללחצים, לא של אמריקאים, לא של העם היושב בציון, לא ללאג התקשורת מבחוץ, לא ללאג התקשורת מפנים, כי שמו שמיר היה נחוש וחזק. אף פעם לא עשה זיגזג, אף פעם לא שינה דעתו. איך זה? איך הוא הגיע לדבר הזה? להיות כזה נחוש? גם אני רוצה להיות נחוש. יש לך חוברת? יש לך איזה ספר והלכת בדרכיו? פרק הגבורה. אני אלמד את הפרק, אני אהיה גיבור. לא, אתה רק תדע איך אחרים היו גיבורים. אדם, תיקון מידותי, זה בהדרגה. אין קפיצה, אין דליגה בדבר הזה. אי אפשר להקפיץ בן אדם לתפקיד שהוא לא הוכן לו. ולכן הוא טיפס לאט לאט. היה חייל בלחי, אחר כך היה מפקד קטן, כך מפקד יותר גדול, וגם אני הוכנס לבית הסוהר, וברח מבית הסוהר, ועוד פעם שנייה הוכנס לבית הסוהר, ופעם שנייה ברח מבית הסוהר.
זאת אומרת, הוא למד על בשרו להיות לוחם. ואחר כך היה מנהל קטן של סניף קטן, ויותר, קודם הוא היה, שכחתי, הוא היה במוסד, הכניסו אותו למוסד. במדינה אז הייתה מדיניות שתפקידים בכירים זה רק מהמפלגה המפאית. אבל מפקד המוסד הייתה לו יד חופשית. גם להכניס אנשים ממפלגות אחרות. הוא היה במוסד, ועשה תפקידים, ועוד ועוד ועוד. לאט לאט. גם לפעמים עשה טעויות. אז הוא אמר, עשיתי טעות. לא בבת אחת אדם נעשה גיבור. אדם לומד גבורה, אומר רבה מורה נבוכים, 40 שנה במדבר, למדנו גבורה. למה? המדבר הגדול והנורא, נחש, והקרב צמאון, אין מים. היינו רעבים, היינו צמאים, היינו נחשים, לאט, לאט, למדנו גבורה. מה אתה חושב? אומר הרמב"ם מורה נבוכים. עם יוצא ממצרים, עם של עבדים, רוחץ ידיו מן הטיט, הולך ללחם נגד 31 מלכים, בסיחון ואוג, צריך ללמוד גבורה. איפה לומדים גבורה? בתנאים קשים. והוא לאט לאט טיפס. למה הקצין הישראלי? הוא הקצין הכי טוב בארץ. הכי טוב בעולם. לעומת הומולוג, שווה דרגה. למה? כי אין פה בית ספר לקצינים כמו בארצות הברית, ווסט פוינט, שאתה לומד בבית ספר לקצינים עם חולסה נקייה וחליפה מגוהצת ואף פעם לא זחלת על קוץ ודרדר. מה זה? פה קודם אתה חייל. אתה חייל טוב, קצת יותר טוב, אתה תעשה קורס מקים, אתה עושה קורס זה וקורס זה ולאט לאט, ואתה לוחם ורץ עם החבר'ה, ועוד קצת, עוד קצת. לכן הקצין פה, אי אפשר לספר לו סיפורים. הוא יודע את הכל. יש לי חבר. הוא היה, לא זוכר מאוד, מהנדס, אדריכל נוי, לא רביח ברוש. אמר לגיסו, אתה עוסק ביהלומים? כן. תלמד אותי, גם אני רוצה לעסוק ביהלומים. אמר, אין בעיה. אתה לומד את המקצוע מאלף. אתה הולך בית חרושת ליהלומים, ואתה מתחיל ללמוד קליבן, איך אומרים קליבן? לבטוש יהלומים. כל ענפי המקצוע אתה תעבור. אחרי שתעבור את הכל כמו פועל, אני אלמד אותך מסחר ביהלומים. אחרת אתה לא יודע במה מדובר. לכן, הקצין, הוא לא ינחיתו אותו קצין, כמו שהיו במדינות אריסטוקרטיות, שהיו חיילים פשוטים, והאצולה, אלה הם כובע נוצות, בגדים מפוארים, והם היו קצינים. מי אומר שיודע להילחם? הוא לא אכל את האדמה כמו חייל פשוט. אז אם אתה רוצה, כמו שאלו אחד מגדולי המוסר, איך אני רוצה להיות יהודי גדול? תהיה יהודי קטן. קודם תהיה יהודי קטן. מדרגה, לאט לאט, מדרגה, אחר מדרגה. הוא לא נולד ראש ממשלה. כשמקפיצים אנשים בתפקידים כשהם לא התנסו בכל השלבים, יכול להיות שהם לא יודעים מה לעשות, והם מבולבלים ועושים טעויות, ואחר כך יש אכזבות אצלם ואצל הציבור. כל דבר שלב שלב. אתה רוצה ללמוד קצות? אין בעיה. קודם פסוק, אחר כך משנה, אחר כך גמרא, אחר כך רש"י, אחר כך תוספות, אחר כך מה עכשיו, ודבר קצות. אי אפשר לדלג. לכן, האדם הזה, הוא לא גילג. לא הקפיצו אותו, והוא מדרגה, וגם הוא לא דחף את עצמו, ולא עשה קומבינות, ולא עשה, איך קראו לזה פעם, התרגיל המלוכלך. מי שזוכר מה זה, זוכר. מי שלא זוכר, אתה רוצה להזכח. הוא לא עשה תרגילים מלוכלכים. איך חז"ל אומרים? אל תדחוק את השעה. כי כל הדוחק את השעה, השעה דוחקת אותו, וכל מי שנדחק מפני השעה, השעה לא זוכר, מקרבת אותו. מה? חוץ משנה. אין?
השנה נדחית מפניו. יהיה, יצחק אבינו לא דחק את השער. הוא חפר בור, בירות, זרקו אותו עליו. ויש לו זמן לריב, עוד פעם זרקו. ובסוף בא אליו אבימלך. אל תדחות את השעה. אל תעשה מרפקים לטפס אל דברים שלא מתאימים לך. איזה הוא חכם היודע את מקומו. שב לך, אומרים חזר לפה שמתאים לך. עדיף שיגידו לך עלה ולא שיגידו לך רד. לכן את הנחישות הזאת הוא למד לאט לאט בחיים. כשהיה איש לחי, ואחר כך היה פעיל פוליטי קטן, וגם עסק במסחר, בתעשייה, במפעלים, וכך לאט לאט הוא כבש לעצמו את הדרך. אחרת יכולים להיות אנשים פוליטיים, הם לא מבינים, הם לא חשים, הם לא יודעים, הם אומרים שטויות. פוליטיקה זה מסובך. לא לחשוב שזה דבר פשוט. לא לחשוב שזה פשוט להחליט אם יוצאים מלבנון או לא יוצאים מלבנון. לא לחשוב שזה פשוט אם יש משבר כלכלי לפתור את הבעיות. אז מה, נדפיס כסף? אז זה יהיה פתאום מפולת ומניות ועניינים ואינפלציה ודפלציה. יש לי בולים בבית. אספתי בולים, כמו כל ילד. יום אחד הייתי, כעסתי על הגרמנים, כל בולי גרמניה זרקתי לפח. אחר כך אמרתי מה השם עם הבולים. אבל עשיתי פשרה, אספתי רק הבולים של האינפלציה בגרמניה. זה היה בתפשי פייטט. בול. פניק. פניק זה כמו אגורה. 5 פניק, 10 פניק, 20 פניק, 50 פניק, 100 פניק, 200 פניק, 500 פניק, או משהו כזה לא. 100 פניק זה מרק, 2 מרקים, 5 מרקים, 10 מרקים, 20 מרקים, זה כמו 20 לירות נגיד, 20 שקל. 50 מרקים, 100 מרקים, 500 מרקים, 1,000 מרקים, 5,000 מרקים, 10,000 מרקים, 50,000 מרקים, 100,000 מרקים, 500,000 מרקים, 1,000,000 מרקים, 10 מיליארד מרקים. בול 10 מיליארד מרקים. אפילו לא היו מדפיסים, לוקחים בול ישן, מחתימים קו וכותבים 10 מיליארד. אז אם בול הוא 10 מיליארד מרקים, מי שלא ראה בול כזה, לא ראה אינפלציה מימיו. בא אותו רשע מרושע, השיקוץ המשומם, והוא, היטלר, הוא חילץ גרמניה מאינפלציה. איך הוא עשה את זה? זה לא הנושא. הוא חילץ. אז אמרו, כל מה שהוא יבקש נעשה. הרי הוא הציל ממשבר כלכלי. בכל העולם היה משבר כלכלי. גם ארצות הברית היה משבר כלכלי. אנשים גרו בקופסאות, איך קוראים לזה, בליפטים, העשירים בליפטים, העניים בקרטונים גדולים ברחוב. אז זה לא פשוט, זה מסובך. ביחסים, בינלאומיים זה מסובך, הכל מסובך, פוליטיקה. אז לא לחשוב מה זה, כל מי שלמד בישיבה, אני כבר בשיעור ב', אז אני מבין עניין. גם בשיעור י' ב' לא תבין עניין, ובשיעור ל' ב' לא תבין עניין. אבל תפקידנו, זה כמו שכתוב בערך, באיגרת שין, תפשין, כף, ג' אני חושב. לא תפקידנו לעסוק בפוליטיקה. תפקידנו לחבב את האידיאלים, שהם יסוד הפוליטיקה, יסוד האומה, יסוד הטבעה, יסוד שיבת ציון, יסוד בניין הארץ. זה העבודה שלנו. אז שזה, שאנשים אוהבים ומאמינים, אז הם עושים עבודה טובה. זה לא עבודתנו להתערב, כאילו אנחנו מבינים דברים,
פעם היה פה טקס מוסקוביץ', פרס מוסקוביץ'. אז ראיתי אחת חברת כנסת, שכחתי, מוטובילי. חוטובילי. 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 אז היא, היה אחד ראש ישיבה, אמר, ראש הממשלה ככה, ראש הממשלה ככה, ראש הממשלה. אמרתי, מה אתה מדבר נגד ראש הממשלה? וכי אתה יודע כל מה שהוא יודע. אני לא אמרתי לא להיאבק על מה שאתם חושבים, ודאי צריך להיאבק. אתה יודע כל מה שהוא יודע, אתה יודע כל הנתונים, אז מה אתה מדבר עליו? מה אתה סתם מדבר? הסתכלה עליי. היא הגנה עליו, אבל היא לא ידעה להגן בצורה כזאת. איך כזה אפילו בלה בעיניים, ככה אתה אומר? נו, ודאי ככה אני אומר. מה, זה סוד מה שאני אומר? גם היא לא יודעת מה שראש הממשלה אומר, וכי הוא מספר לכולם, וכי הוא מספר לכל הכנסת ולכל הממשלה, ואחר כך עשו קבינט, ואחר כך עשו מטבחון, ואחר כך עשו שרק הוא מספר לעצמו בתוך הכנסת. זה דברים מאוד מסובכים. אנחנו צריכים לחזק אהבת הארץ, אהבת התורה, אהבת האומה, נוסיף אומץ, נוסיף גבורה, וזה כבר משפיע. זה מאוד מסובך פוליטיקה. והוא היה אמיץ וחזק, תחזיק מעמד, כל הלחצים, בגלל שהוא למד גבורה. לאט לאט הוא למד. וגם לפני שהוא דיבר, הוא חשב, הוא לא היה דברן. היו אומרים לו, נו, טוב. הוא אומר טוב, היו אומר טוב. טוב. לא יודע, נפטר רוסי. נו, טוב. לא יודעו מה הוא חושב, לא יודעו מה הוא אומר, לא יודעו מה הוא מסכים, לא מסכים. פשוט, נו, טוב. הלאה. כן. הפוליטיקאי הזה רוצה לדבר. אתה רוצה להיות ראש ממשלה? לא. רק כשתהיה ראש ממשלה, תזכור את החבר'ה. שהיינו איתך באש ובמים וירדנו להביא אספקה. שתהיה ראש ממשלה, תסדר כזה בחוץ מדרגות נאות חשמליות לעלות את האספקה. אם אפשר, אם זה לא דרישה גדולה מדי. תזכור, אבל אל תתגאה אחר כך. כן, נו מה? הרב אמר שאנחנו לא יודעים את כל הנתונים על ראש הממשלה, והרב גם הוסיף, לא אמרתי לא להביא. הרב אמר שאפשר להיאבק, אז איך אפשר להיאבק? אז איך אפשר להיאבק אם אנחנו לא יודעים את הנתונים? תמיד אפשר להיאבק. אנחנו לא נאבקים על פרט זה או פרט זה. אנחנו נאבקים על התורה, על האמת, על הצדק, על היושר, על ארץ ישראל, על האחיזה, על זה אנחנו נלחמים. אנחנו לא נלחמים על הפרט הזה. זה מה שיקרה, מחבלים את הרעיונות וכל זה. אנחנו לא יכולים להיכנס לפרטים. אנחנו נלחמים כדי ש... אמהות יהיה להם ילדים. אנחנו נלחמים כדי שיקחו כדור אפיסטולול 23 מיליגרם פעמיים ביום. אלא אם כן היא גם לוקח עד כדור מניגדיל, כי יש תנדלות. אז תקחי כדור שינגוגול. זה לא העבודה שלנו, אני מבין בכדורים. אנחנו אומרים, מצווה גדולה שיהיו הרבה ילדים, חזק ואמץ וכו' וכו'. אני לא יודע איזה כדור. מה? זה לא דבר נפרד. אם אתה מבין בפרטים, דבר פרטים. אתה מבין בכללים, דבר כללים. אל תדבר מה שאתה לא מבין. אל תדבר מה שאתה לא מבין. וכי בגלל שלמדת את הגמרא, אתה כבר יודע לפסוק כל פרט ופרט, אז צריך ללמוד גמרא אחר כך. קצת שולחן ערוך, קצת הראשונים, האחרונים, קצת תשובות. אבל זה טוב מאוד שאני יודע גמרא, מעולה. אז אתה מבין בגמרא? עוד לא מבין בדיוק כל פרט ופרט. מה, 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 מה עושים? זה לימוד נוסף. אם יש רבנים שמפטרים, רב לא מדבר עליהם. יש כאלה רב מדבר עליהם פוליטיקאים וכו'. לא הבנתי, עוד פעם. יש? יש אישיות, לפעמים הרב מדבר על אנשים גדולים שמשתרים. למה על שמיר דיברתי? לא, אני שואל מה הכלל, בגלל שאפשר ללמוד ממנו משהו או... לא. על פי רוב, אדם גדול. מה אני מדבר?
על פי רוב, אדם גדול. קל וחומר תלמיד חכם גדול, ולא מדבר, שכחתי, על פי רוב אני מדבר. על הרבי מוויז'ניץ דיברתי, על הרב... על הרב? ראש ישיבת מיר דיברתי. וכי אני יודע. במקרה ידעתי ששמיר נפטר. אני, הרי אני לא קורא עיתון, לא מקשיב רדיו, וכולו וכולו. רק מישהו אמר לי, אגב, אז ידעתי, אחרת לא הייתי יודע. הרי לא שמו שלטים. אז אם מישהו אחר, אם לא היה אומר לי במקרה, אז לא הייתי יודע. אז זה לא, אין וזה. אדם הוא גדול וחשוב, שיש הכרה טובה. אסור לדבר עליו. לא. וגם פעם סיפרתי שסחב אותי אליו הרב חנן פורת, סיפורים בעלי. בקיצור, מנהי גם ממנו יש מה ללמוד שתי התכונות האלה, תהיה נפשו צרו בצרו החיים, כל הצדק. Gracias por ver el video.